להביא. מה? עזבו זה מפה אין זה. מה אתה נראה? זה לבבות. לבבות? לבבות של תרנגולות. זה ממתק בחוק שלנו, זה לא... נכון. אז פתאום שלי שחורות? נו. הנה המורדה הזו אוכלת לבד אוריו. המורדה הזו אוכלת אוריו. טוב, אבל במילא אחר זה היא תקבל איזשהו ממתק. אני אחר זה אותם במקום. לא, אז אף פעם לא מגזר. אני כן, אבא, אני מבטיחה. מה זה המשחק הזה? איך אני הורגת? נשאר לי אותי! אני לקחתי, כי לא היה לי. יש לך, למה לא שם? לא. חשבתי שאין לי. יש! סיימתי, ניצחתי. שרה, תתחילי לי לשחק. לא. בטטות שלנו. מי יכול לפתוח לנו את הדלתות? אבל אני רוצה עם סקטים. בינתיים יכולה לעשות סיבובים מסביב הבית. או להיות ליד הבית. גוף אחורה. גוף אחורה. יפה. Papa,